בוקר טוב תלמידי בית ספר הנשיא! בית ספר הנשיא נמצא בשכונת רמת הנשיא, בלב השכונה, הוא נטוע בלב הקהילה. אנחנו כאן נותנים מענה כולל לכל התלמידים שמגיעים לכאן, כשבעצם המקום הזה הוא העוגן המרכזי בחייהם. אנחנו מאפשרים להם כאן התפתחות מבחינה לימודית, רגשית וחברתית. הילד פורח פשוט, הוא השתנה מאוד, הוא השתפר מאוד בכל התחומים. אני רואה את השיפור בהתנהגות, ביצירה, בגישה ללימודים, בשיעורי בית, ברצינות של הילד כלפי הבית ספר. יש אווירה מאוד מאוד נעימה בבית ספר הנשיא, עם כל הצוות פה בא חדור מוטיבציה ורצון. כולם פועלים למען מטרה משותפת, זה התלמידים. הם מאוד שמחים בבית ספר, יש לנו הרבה פעילויות כאן בבית ספר, פרויקטים. כאן קורה חינוך אישי אמיתי. באמת אכפת לנו מהילד וממה שהוא מרגיש עוד לפני שאנחנו פותחות את יום הלימודים עם החומרים. קודם כל אנחנו רוצים שהילד יישב רגוע ויהיה לו טוב בתוך הכיתה שהוא יושב בה. לכל ילד יש את המקום שהוא טוב בו, שהוא אוהב להיות שם. וכאן בבית הספר אנו נותנים את המסגרות שמאפשרות לילדים לצמוח. תלמיד שהוא גילה שהוא טוב במחשבים, יש לו את אפשרות בסוף יום הלימודים להישאר כאן בבית הספר, לקבל ארוחת צהריים חמה, ולשבת עם סטודנטים שמגיעים מאוניברסיטת תל אביב, שיעזרו לו להתמחות במקצוע שהוא טוב בו, שהוא אוהב אותו. את התחושה הטובה הזאת, את חוויית ההצלחה, אני רוצה לראות אותה מחר בכיתה. לאפשר לילדים ולתת להם את המקום הזה של אני מסוגל, אני יכול. את האמונה שכל ילד כאן בבית הספר, אנחנו רואים אותו, אנחנו מקשיבים לו. כשאני בא לבית ספר, אני מרגיש כאילו זה הבית השני שלי. אני מרגיש שייך, המורות מחברות אותי והתלמידים, יש לי חברים כאן. אפשר ללמוד תמיד דברים חדשים בבית הספר וליהנות. בית הספר עבר שינוי חזותי. הכי מוצא חן בעיניי בשינוי זה חדר החלומות, שהוא מיועד לילדים בכיתות ד' ה' ו', ויש את חדר האגדות שהוא מיועד לילדים בכיתות א' ב' ג'. אני מאמינה שכל מה שילד צריך זה אדם אחד שיאמין בו, ולכן אני כאן בשבילם. מה שמסייע לנו לחלום ולהגשים את החלום זה שיתופי פעולה עם עיריית בת ים, משרד החינוך ומתנדבים מקסימים שמגיעים מהמגזר השלישי ומהאקדמיה, שבאים לכאן לראות את בית הספר, להתאהב בו ולדאוג לילדים המקסימים שנמצאים כאן.